מרוקו, עיר מדהימה ומלאת תיירים. מדוע הם באים? בגלל המבנים העתיקים והפסיפסים המרהיבים ביופיים. העיר ולובליס שוכנת כ-33 קילומטר ממערב לעיר מקן. העיר הוקמה על ידי בני קרתגו ולאחר מכן על ידי הרומאים. כיום נמצאים בה פסיפסים ענקיים השמורים היטב. מדרשת אבו נימיה נבנתה על ידי הסולטן אבו נימיה במשך השנים 1351 ועד 1358 לספירה. למה הם באים? בגלל הנושאים עוצרי הנשימה וכיוון האוויר. מדבר הסהרה. נהר אל-רביע. ערי האטלס. חוף לים האטלנטי. פסגות ערי האטלס. מדבר הסהרה. חוף ים. למה הם באים? בגלל המאכלים המיוחדים, הלבוש והדת. אקוסטוס, מנה נפוצה המשמשת כמנה התקפית. פינק, בצק מטוגן, על הרוב מכוסה סוכר או אבקת עשייה. זה הדפס הנשי, בין המסגדים הגדולים ביותר במרוקו, כן הוא שוכן בקזבלנקה. המרוקאים נוהגים ללבוש גלביות. גלביה היא סמלה ארוכה, שלרוב מכסה את כל חלקי הגוף מלבד כפות הידיים והראש. במסורת המרוקאית, לפני שזוג מתחתן, הזוג נוהג לערוך חין. בחינה הם לובשים בגדים מסורתיים, ולרוב אוכלים מאכלים עתיקים, שאותם מחלקים לכל האורחים בסוף הערב. תמונה המכחישה את כל המאכלים. הטור הווירטואלי במרוקו. למה לא התחייבו? 055-99-88-949 או 08-97-45-9-3-8-1